יש פרשה שהיא די עמומה כאן במגילה. זה מודגש פעמיים שאסתר לא מגדת את עמה ואת מולדתה. היא לא סיפרה שהיא יהודיה. וזה לא כתוב למה. כי כן ציווה עליה מרדכי. אבל זה לא כתוב למה. למה שהיא לא תגיד? הגר"א בביאורו עומד על כך. פרק ב' פסוק ח'. ויהי בהישמע דבר המלך ודתו, ובהיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה, אל יד הגיא, ותילקח אסתר אל בית המלך, על יד הגיא שומר אנשים. וזה ותילקח, בעל כוחה. ברור לכל שאסתר לא התנדבה ללכת, לא רצתה ללכת, היא נלקחה בעל כוחה. אומר הגר"א, פירוש, כי מתחילה הייתה אסתר מטמנת את עצמה, שלא יקחו אותה. אבל אחר כך שראו שלא הביאו את אסתר, עזרו ונתנו דת. כל מי שיש לו נערה ולא יביאנה יומת, כמו שכתוב במדרש. וגילה אותה ולקחו אותה בעל כוחה. זהו דבר המלך. ויהי בהישמע דבר המלך ודתו, ותילקח אסתר. כן, דבר המלך היה שעכשיו לוקחים בכוח, וכל מי שהתנגד יומת. לכן לקחו אותה בכוח. ותיטב הנערה בעיניו, ותישא חן וחסד. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. ולמה? אז רש"י מסביר, כדי שיאמרו שהיא ממשפחה בזויה, וישלחוה, שאם ידעו שמשפחת שאול המלך, היו מחזיקים בה. כלל הוא שמלך, אפילו עד היום, באותן מדינות שיש מלכים עדיין, מתחתן רק עם בת של מלך אחר, או נכדה של מלך. משפחות המלוכה בכל העולם היו משודחות אלה באלה. לא יעלה על הדעת שבן מלך יתחתן עם איש מהעמון. אמר מרדכי ככה, אם יוודע שאם יצאצאי שאול המלך, תהיה סיבה טובה שיחתנו אותה עם אחשוורוש, בת מלך, נכדת מלך. אבל אם יחשבו שהיא סתם זרוקה, מבוש לא הגידה את המוות מולדתה. הרי לא יכול להגיד אני מסרבת להגיד. היא לא יכולה להגיד זכות שתיקה, הרגו אותה. מה היא יכולה להגיד? לא יודעת. מה את לא יודעת? מצאו אותי ברחוב. יש אנשים אסופי. יש מושג אסופי. מצאו אותו ברחוב. גם עד היום, גם היום, יש מקרים קשים של נשים שיולדות ילד ואין להם אפשרות להחזיק אותו, לקיים אותו, זורקות אותו ברחוב, שימצא אותו מישהו. שיגדל אותו. אני כבר לא מדבר שמשאירות אותו בלשכת הרווחה, או שמות אותו על הבית של איזה בן אדם. יש. בעבר זה היה הרבה יותר מצוי בגלל התנאים. היום יש רשויות. אפשר למסור את הילד לרשויות של המדינה. לאימוץ וכדומה. פעם זה לא היה. חדמה היא צריכה לטעון שהיא זרוקה. היא לא יודעת מאיזה עם, מאיזה גזע. ככה מצאו אותה. ברור שאז היא לא תעבור את הסינון הראשוני. תגידו, מה? הביתה, משוחרר. משוחרר. לכן, זה מה שרש"י אומר. הגר"א אומר משהו אחר. מאחר, והיא לא רצתה לבוא למלך בהתחלה, מאחר ולקחו אותה בעל כורחה,
היה מרדכי מתיירא שיהרגו אותה ואת משפחתה ואת עמה, כי אמרו שאין רצונם להתחתן אפילו במלך. דהיינו, למה לא באת עד היום? היו מודעות, כל אחת רוצתה להיות מלכה, כולם נדחפו, למה את לא באת? כנראה שאת שייכת לאנשים נגד הממסד. כנראה שאת, ואולי אפילו המשפחה שלך, ואפילו העם שלך, שונאים את המדינה, שונאים את המלך, שונאים את הכל. צריכים להרוג אותם. הם אויבי השלטון. הם שונאי משפחת המלוכה. זה מה שמרדכי פחד. אם ידעו מאיזה משפחה היא, ירגו אותו ואת כל המשפחה שלהם. ולא זו בלבד, יכול להיות שיחליטו שיהודים ירגו אותם, כי הם מסיתים נגד המלך. עכשיו מראה לנו הכתוב גודל צדקתה, שמרדכי לא ציווה עליה אלא מחמת יראה שלא ירגו אותה. והיא ראתה שנוהגים בה כבוד גדול, אין מזכירים לה כלל מה שהיה, אבל בכלל לא הגידה אסתר. היינו כי מרדכי ציווה עליה שלא תגיד. והייתה שומרת ציווי מרדכי, אף על פי שהייתה יודעת שאין הטעם נוהג. מסביר הגר"א כאן יסוד גדול מאוד, דבר חשוב מאוד, מאוד. כל ההיגד של מרדכי היה תקף, ממלאים שאלונים. מאיפה את? איזה עם? את כותבת לא ידוע. למה? כי יכול להיות שיהרגו אותך ואת כל המשפחה. יפה. אבל היא כבר עברה את השלב הראשוני. היא נמצאת שם בארמון, ונותנים לה יחס טוב, ואף אחד לא שאל אותה, למה לא באת עד היום? יש אצלכם אנשים נגד השלטון, יש טרוריסטים, יש מסיתים, יש מדיחים. לא, אף אחד לא שאל אותה. אז היא כבר יכולה לחשוף. מאיזה עמי? כלומר, טעם הציווי התבטל. התברר שהוא היה חשש שווא. טוב, אדם צריך תמיד לחשוש. למה שלא תגיד עכשיו? תשובה. כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. עד עכשיו היא לא הגידה מהיגיון. מרדכי אמרה, תשמעי, אל תגידי כלום, במקרה הגרוע ביותר יהרגו רק אותך, ולא יעשו ענישה סביבתית, ענישה שבטית. לא ענשו אותה, ולא שאלו אותה, ולא עלה בדעתם, אז למה שלא תחשוף עכשיו? תשובה, אני פי מלך שמור. מרדכי הוא הבעל שלה, מרדכי הוא הרב שלה, ויש כלל גדול בתורה רבותיי. כשתקנו חכמים תקנה, התקנה תקפה גם אם טעם התקנה הלך. כל דבר שבמניין צריך מניין אחר לתירו. כל תקנה, גם שהטעם לא קיים, היא תקפה. כלל גדול, זה הוא אומר. מרדכי לא אמר לי מי היום מותר לך להגיד. אז הוא אמר שאסור, אז זה אסור. אבל אתה מתבטל. אני פי מלך שמור. הכלל הזה רבותיי צריך לשנן ולהשריש. ההלכה אמרה משהו, אתה שומע, תראה, אבל זה הטוב בשביל פעם, זה לפני 100 שנה, זה לפני 2000 שנה, עכשיו משתנה הדבר, עכשיו נתונים אחרים, לא מעניין. אגב, זה כלל בכל חוק שהוא. להבדיל 1,000 אלפי הבדלות. אתם יודעים שהחוק הישראלי כולל היום עוד הרבה חוקים מתקופת העותמנים, מהמג'לה, מלפני הכיבוש הבריטי? אתם יודעים שהחוק הישראלי כולל הרבה הרבה דברים מהחוק הבריטי, לפני המנדט? רגע, והחוק מחייב את זה. ולמה אנחנו איזה גלותיות? מה אנחנו שומרים חוקים מהטורקים? מה אנחנו שומרים חוקים של הבריטים? זה גלותיות.
אבל שעושים חוק שכתוב בהלכה, אני מדבר עכשיו על אנשים דתיים, לא החילונים. מה זה, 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 זה גלותיות, ואנחנו לא צריכים לשמור את זה, ואנחנו יש לנו מדינה, ויש לנו חוקים שלנו, וכן, פתאום הגלותיות צצה. פתאום הגלותיות צצה. חוק כלל גדול בכל תורת המשפט. כל חוק שנחקק הוא תקף עד שבעל הסמכות ישנה אותו. וזה יסוד בתורה. כל דבר שבמניין צריך מניין אחר לתירו. ואיזה מניין, זה כבר כתוב ברמב"ם בהלכות ממרים. מי יכול, מי הוא בעל סמכות, בית דין יותר גדול, יותר חשוב, לא ניכנס לפרטים. ולפעמים אי אפשר להתיר את זה. גזירה אי אפשר להתיר אף פעם. גזירה של חז"ל אי אפשר להתיר אותה אפילו לא בית דין יותר גדול. אבל נגיע לענייננו. אמר זהו זה. זה מה שצריכים להרגיל. מאלף בית של חינוך של ילד. כאן הכל מתחיל רבותיי. כאן הכל מתחיל וכאן הכל נגמר. ילד קיבל הוראה מאבא, מה אמא זהו זה. תראי, ואני חשבתי, והחבר שלי אמר לי, ואמא שלי, החבר שלי עשתה ככה, אז גם אבא שלו, אתה לא מתפלפל. זאת הבעיה היסודית של משמעת. אין צבא בלי משמעת, הוא לא צבא. אבל אנחנו מתחילים יותר מוקדם, יסודות החינוך. יסודות החינוך זה משמעת. אמרו לך משהו תעשה. אל תתחכם, אל תתפלפל. זה, כאן מתחיל הכל. ההרס של האנשים מתחיל בבית. בבית. כי שאומרים לו, אבל המורה אמר לך, לא, אל תעשה. ואם המורה ישאל, אני אתן לך פתק. והפתק לא נכון, והחינוך לקוי, והכל רקוף. הכל רקוף. בונים אנשים עם יסודות רקובים, מה מתפלים אחר כך שהם מתמוטטים? גם בניין שבנוי על יסודות רקובים וחלודים מתמוטט. צריכים להרגיל את הילד, אמרו לך תעשה. אל תפעיל את חוש השיפוט שלך לבטל את מה שאמרו לך. אמרו לך תחזור בשמונה, תחזור בשמונה. כן, אבל אני חשבתי, אבל בדיוק היה תירוצים האלה ילוו אותו עד סוף החיים. שהם כמובן מרשם בדוק לכישלון בכל תחום, מהתחום המשפטי עד התחום העסקי. אמרו, אין אסתר מגדת את המעלמה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. זהו, נקודה, הוראה. על זה בנוי הכל, שלא מקיימים פקודות ולהוראות, אין ממשל ואין מנהל ואין צבא ואין כלום. ואין חזון ייפרע. ככה מסביר אחד הדבר. מסביר את גדולתה. וזה חוזר לעצמו עוד פעם. עוד פעם אחר כך. כבר המליכו את אסתר, ויעש המלך משנה גדול, לכל צריו את משנה אסתר, ומקבל בתולות שנית, מרדכי יושב בשער המלך, אין אסתר מגדת. זה חוזר על עצמו עוד פעם סוכחף. את מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי. ואת מאמר מרדכי אסתר עושה, כאשר היה באומנה איתו, שימו לב כמה פעמים זה חוזר על עצמו. אומר שוב הגרא, אף על פי שראתה שהיא גדולה בעיני המלך, ועושה הנחות לכל המדינות בשבילה, וראתה ששולחים כל הבתולות ואינו רוצה בהם, וגם את מרדכי יושב בין שרי המלך, מכל שכן אם היה יודע מה הוא לה, אף על פי כן אין אסתר מגדת. פירוש רש"י, לפי שמרדכי יושב בשער המלך, מצווה אליה מנחזה שלא תגיד. נקודה. זה דבר חשוב מאוד לדעת. כל ציווי של חכמים הוא נצחי. אף על פי שהתבטל הטעם, יש לקיים אותו במלואו. ועכשיו תראו עד כמה ההוראה הזאת היא למעשה הציר המרכזי של כל המגילה. בואו תתבוננו בבקשה רבותיי. מה חשב המן? מה חשב המן? עכשיו אנחנו נמצאים לפני הגזירה של המן.
הגזירת המן הייתה בשעת 12 לחשבירוש. אנחנו נמצאים עכשיו בשנת 5 לחשבירוש. 7 שנים לפני כן. כן, 7-8 שנים, 9 שנים, 8 שנים. אסתר לא מספרת מי העם שלה. וכל העיתונים, כל המומחים, כל הביוגרפים כותבים לא ידוע. ואמרו חז"ל, כל אחד חשב שהיא מהעם שלו. כתוב שאסתר נושאת חן בעיני כל רעיה, למה? כי כל אחד כבן אומתו נראית לו. פרסי חשב שהיא פרסי, כזדי שהיא כזדית, כנעני שהיא כנענית, עמלקי שהיא עמלקית. כל אחד אמר, אתה לא רואה על הפנים שלה? אתה לא רואה על הפנים שלה שהיא משלנו? כל אחד כבן אומתו נראית לו. מה חז"ל ירדו כאן לא מקפשת? תקשיבו טוב. אדם, הטבע שלו, אוהבת שלו. ככה זה, מה נעשה? את העדה שלו, את הקבוצה שלו. אז אם כתוב שאסתר נשא חן בעיני כל רואיה, זה לא ייתכן. אלא אם כן, כל אחד באמת חשב שהיא מהעם שלו. דברים בכלל לא הצליחו להוציא את העם שלה. עד כדי כך שומרת סוד. אז מה חשב המן? שהיא המלכית. רואים, אתה לא רואה פה אוזניים וזה, מבנה הגולגולת, גם כל התנועות שלה רואים שהיא ממש המלכית משלנו. אחר כך שהיא הזמינה אותו למלך, והוא מספר לכולם, הזמינה אותי, משלנו. ככה זה עבר. אז, באותו רגע קריטי, היא יכלה לזרוק את הפצצה. אני יהודיה. אינו נמכרנו לשבדים ושפחות, הכרשתי להשמיד, להרוג ולאבד את כולנו. זה היה שוק, גם לחשבירוש, גם לאמן. ועכשיו בואו רגע נחזור אחורה. היא מודיעה שהיא יהודייה, היא מתקבלת, היא מלכה. באותו זמן שאמן תפר תיק על יהודים, למעשה מה שקומם אותו זה יהודי אחד זקן מרדכי. ואיבד בעיניו לשלוח יד במרדכי. מה? הוא ראש הממשלה של 127 מדינות, ילך על בן אדם אחד זקן, ואז הוא מחליט להרוג את כל היהודים. המלך, מי שרוצה להסתכל בפירוש יוסף לקח, הוא מוכיח את זה. המלך לא ידע בכלל שמדובר על יהודים. החשבירוש בכלל לא ידע. אמר לו, ישנו עם אחד מפוזר, מפורד בין העמים. אמר לו, תשמע, קח את הטבעת, תעשה מה שאתה רוצה, יש לי עסקים יותר חשובים בראש. תנקה את האורוות, תלק, בעיות תלק. הוא לא ידע. מוכיח, זה אותו מופתים. וכך יכל לעשות אותו נס באופן מיידי. אבל, רבותיי, אם המן היה יודע שהוא יודיע, והוא החליט לחסל את היהודים, מה היה עושה? קודם כל, שרוצים להיכנס לאיזה יעד, צריכים לחסל את הזקיף. היעד הראשון זה לחסל את הזקיפים. תקין להם זקים בגב. אם יש זקיפים, אתה לא יכול לחדור ליעד. אם רוצים לחדור ליעד, דבר ראשון צריכים לחסל את הכלבים. אם הכלבים ינבחו, לא אפשר. אם רוצים להיכנס ליעד, צריכים קודם כל לחתוך את החוטים של מערכת ההזעקה. אם ההזעקה תצפור, אי אפשר להיכנס. בואו נחזור. המן החליט, מה הוא יעשה קודם? יחסל את אסתר. איך? באמת לא בעיה. בעיה לתפור לאישה תיק? הוא יזכור כמה אנשים מהכנופיות שלו, שראו אותה מנעפת, מזנה, בוגדת במלך, מוסרת מידע, אינפורמציה סודית לגוף זר, לאיזה מרגל, זה לא בעיה. להמציא על אנשים בדיות, לתפור תיק, תקראו מה היה אצל אחיו איזבל. איך הרגו בן אדם? תסחרו עדי שקר, בירכת אלוהים המלך, הרגו אותו. לקחת לו את הכרם שלו. זה מה שיעשה המן.
אז תראו עכשיו, בזה שלא ידעו מי ומה היא, תלוי כל הנס. ובמה תלוי כל הנס? בזה שאין אסתר מגדת. במה תלוי כל הנס? ציווה עליה מרדכי. עכשיו תבינו עד כמה זה חשוב לשמור. אמרו לך תעשה. רבותיי, כל החינוך שלנו צריך לבוא רוויזיה. רוויזיה. זה יסוד הריקבון. ושזה מבין כל בר דעת. בשעתו דיבר רבין, ראש הממשלה המנוח, נאום מפורסם. כל זה נאום יהיה בסדר. הוא אומר, למה כל הרוס כאן במדינה הוא דיבר? נאום, פורסם. קרא לזה תרבות יהיה בסדר. אומר, שתי מילים הורסות לנו את כל המדינה. הוא, מנקודת מבטו. יהיה בסדר וסמוך עליי. אתה אומר לבן אדם, תשמע, למה לא, עמד לך לעשות משהו, למה אתה לא עושה? יהיה בסדר. מה יהיה בסדר? אתה לא רואה שזה לא... סמוך עליי. זה היה כל הנאום שלו. זה הורס כל המדינה. זה הורס כל המשמעת. שתי המילים האלה. יהיה בסדר וסמוך עליי. הפך של התורה. התורה מחנך את הילד, את היהודי, לשעות, לזמנים. יש זמן קריאת שמע כך וכך, 8 ו-12 דקות, לא ו-13. יש זמן צאת הכוכבים, 6 ו-11 דקות, לא ו-12. יש זמן שאתה עוד יכול לברך בך את המזון, שתקל המזון, לא עוד דקה. הכל בנוי על שעות, על זמנים, על דיוק. הכל. אתה נועל נעליים, קודם ימין, אחר כך שמאל. אתה קושר שרוכים, קודם שמאל, אחר כך הם ייקח ולא אחרת. ויש סיפור מפורסם, שהמשכילים שכל הזמן רדפו את החרדים ברוסיה, הם פעם באו לצאר, ואמרו לו, תשמע, הקבוצה הזאת של החרדים, אתה צריך לעשות להם סוף. הם אנשים חסרי תרבות, פרימיטיביים, מפגרים, הכל. ומה אתה רוצה, נוכיח לך. הביאו לו שולחן ערוך, ואמרו לו, תראה מה כתוב פה. גם שבן אדם נמצא בחדרי הנחיות מחילה מכבודכם, כתוב באיזה יד הוא צריך לקנח, ולא רק באיזה יד, באיזה אצבע. מה זה כל הדברים האלה? כל השגונות, כל האמונות פעולות, אפילו שם, זה לא נורמלים לגמרי. הצער כל כך התפעל, אמר, מה? אפילו שם הם מצייתים לפקודות. כל הכבוד להם. אפילו שם יש להם משמעת פנימית ואחריות אישית, כל הכבוד. הוא בדיוק הבין זה בצד השני. למה? כי כל הפוסל במו הפוסל. מה זה כל המשכילים? חופש הפרט, תעשה מה שאתה רוצה, תשתולל מתי שאתה רוצה, תעשה את העבוד. ברור שכל מגבלה זה ההפך שלהם. אז לכן באו כתרגו אצל הצער. הצער הבין פוך מנקודת השלטון, הממשל האמת. כי כן ציווה עליה מרדכי. יהודי יודע ומתחנך, ככה ציווה אותו השולחן ערוך. אז הוא יודע לשמור גם את האורות בכביש. את זה אמר ראש המינהל לבטיחות בדרכים. אומר, האחוז של אנשים שומרי תורה שעושים עבירות תנועה, הוא הרבה הרבה פחות מהחלק היחסי שלהם על הכביש. הוא אומר בתוך הניסיון. והוא היה לפני זה, אני שמעתי אותו ברעיון. לפני כן הוא היה מפקד בספר לקצינים. הוא אומר, בעיות המשמעת שעולה עם אנשים שומרי מצוות, הם הרבה פחות. למה? כי תרגילו אתכם כבר מגיל אפס לקיים חוקים, לעמוד בהוראות. עכשיו תתפלל, עכשיו תעשה, עכשיו תקום, עכשיו תשב, עכשיו כך. אז יותר קל לתת לכם נורמות. אבל אדם שמגיל קטן לעשות מה שבא לי, מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, קשה ללביש עליו מערכת של חוקים צבאית, או מערכת של חוקים אזרחית, בכל צורה, אפילו אם זה נוגע לבטיחות בדרכים. זה צריך לזכור. כל דבר השם, כל הלכה, הרב אמר ככה תעשה ככה, אל תתחכם. שולחן ערוך אמר תעשה, אל תהיה תחכם הרבה, אל תהיה פיקח. למה הצד השם יתקום? גם אם אתה לא מבין עכשיו, זה יעזור לך בעוד 52 שנה. עוד, אתה לא יודע. אתה לא יודע. כל הדברים שחזל ברוח הקודש לדורי דורות ולנצח נצחים. אף אחד לא חשב שזה שהיא לא מתה תמה, זה יציל אותה באותו לילה שהיא פתאום חושבת שהוא יודע, איש צר ואויב. המנה מחסל אותה לבני כן, בקלות, בלי שום בעיה, מה בעיה?
כמו שהוא חיסל את ושתי, שהיא הייתה מיוחסת, היא הכי יפה בעולם, והוא חיסל אותה. בעל חיסל אותה. כי כן ציווה. זה המוסר ההשכל שאנחנו צריכים ללמוד.